טוב, אז שלום לכולם. אנחנו אופיר אדרי, גיא קליין ואף שמעיה, בעצם בסדנה של שנה ד' במערכות מידע. אנחנו בנינו מערכת שהמערכת הזאת היא מערכת בקרת גישה מבוססת זיהוי פנים. זה בעצם אפליקציית זיהוי פנים שמיועדת להבטחת מתחמי עסקים. היא מהווה נדבך נוסף ומשלים למערך אבטחה הקיים של העסק, וכל זאת באמצעות מינוף אלגוריתמים מתקדמים של זיהוי פנים. בעצם נקודת המוצא שלנו היא שבתי עסק חשופים לסיכונים רבים שנובעים מגישה בלתי מורשית למרחבם הפיזי. הפתרונות הקיימים היום בעצם מתבססים על הצבת מצלמות ואנשי אבטחה, והם אינם מספקים פתרון הולם מכמה סיבות. א', הקדשת זמן ומשאבים רבים. ניטור ידני של תצלומי וידאו דורש הקדשת זמן רב ומשאבים רבים שיכולים לבוא בדמותם של כוח אדם, הרבה מאבטחים, לסקירתם של תצלומי אבטחה. חוסר דיוק ומהירות בזיהוי. זיהוי פנים בעצם שהוא מתבצע באופן ידני, הוא תלוי בערנות ובריכוז של אותו בן אדם שמנטר את התצלומים, וכמובן שכאן יש לנו מקום להרבה טעויות אנוש. ובעצם הדבר האחרון ואולי הכי חשוב, שהכיסוי בעצם הוא מוגבל והוא מבוסס על הנוכחות הפיזית של אנשי אבטחה ותשומת ליבם למתרחש. מה זה אומר? שככל שהעסק שלי יותר גדול, ככה אני צריך יותר מאבטחים, יותר אנשים שינטרו את המצלמות, וכשזה לא קורה, בעצם יש לי פרצת אבטחה בעסק. המערכת שבנינו פייס שילד היא בעצם אמורה לבוא ולתת פתרון יעיל, מדויק וחסכוני להגנה על בתי העסק מפני גישה בלתי מורשית. כמו שכבר אמרנו, המערכת באמצעות טכנולוגיות של זיהוי פנים, ניתוח וידאו ומתן התראות בזמן אמת, מאפשרות לנו לייעל את השמירה ואת ההבטחה על העסק. היתרונות שלנו מגיעים בדמותם של צמצום משאבי אבטחה פיזיים, הפחתת מרווח השגיאות על ידי זיהוי אוטומטי, מדויק ומהיר, וכמובן טווח כיסוי שהוא בלתי מוגבל. בסופו של דבר אנחנו מדברים כאן על תוכנה שמתממשקת למצלמות הקיימות, היא מאפשרת לנו מדרגיות גבוהה, כיסוי רחב על ידי מצלמות שהן מסונכרנות ביניהן, וכמובן מספקות התראות אוטומטיות במקרה של זיהוי. טוב, אז בעצם כאן אנחנו כבר רוצים לצלול לארכיטקטורה של המערכת. נשים לב שהארכיטקטורה שלנו מחולקת לשני חלקים. החלק השמאלי, שהוא בעצם רץ על מחשב המשתמש, האפליקציה, רוב הקוד הוא רץ שם על מנת שתהיה לנו א', גישה למצלמה הלוקלית של המשתמש אם הוא רוצה להשתמש בה, וכמובן שכל הפעולות של זיהוי הפנים, face recognition, וכל הפונקציונליות של המערכת קורית שם, ולכן אנחנו מעדיפים שרוב הקוד ירוץ שם. החלק הזה כמובן רץ לוקלית. החלק הימני רץ בענן, בעצם זה צד השרת שלנו. החלק הימני שלנו מכיל לנו בחלק העליון את ה-API סרבר. מה זה אומר? כל הפניות שאנחנו רוצים לעשות לבסיס הנתונים שלנו, הן נעשות דרך ה-API סרבר ולא ישירות מהקוד. אפשר להגיד שהוא מהווה איזשהו gateway לבסיס הנתונים שלנו. הדרך היחידה להגיע מעמדת הקצה לבסיס הנתונים היא רק דרך ה-API, באמצעות סטנדרט שנקרא REST API. בעצם REST API זה איזשהו מבנה של בקשה לשרת API, מאחר ואנחנו לא פונים ישירות לדאטאבייס, כמובן שבגלל היבטי האבטחה אנחנו לא רוצים לחשוף את הגישה הישירה לדאטאבייס, אלא רק את הפעולות שאנחנו מגדירים מראש. טוב, אז בעצם מה קורה לנו בחלק הימני? אנחנו הקמנו שרת לינוקס של המכללה, על השרת בעצם התקנו דוקר. דוקר זה איזושהי קומפוננטה שמאפשרת לנו להריץ תהליכים בתוך מעין אימג', זה בעצם סוג של אריזה של תוכנות מסוימות, ובעצם מייתר את הצורך להתקין את התוכנות על השרת עצמו. אפשר להגיד שאנחנו בעצם אורזים את האפליקציה והתוכנות בדוקר אימג', ומה שקורה אנחנו בעצם מריצים שני קונטיינרים. קונטיינר כמובן זה איזשהו תהליך שאנחנו יכולים להריץ על גבי שרת, והוא מכיל בתוכו את כל התלויות שאותו תהליך, אותו פרוסס צריך. כאן יש לנו בעצם את ה-API סרבר, שהוא מכיל את הקוד של ה-API ואת התלויות בתוכנות של Nest.js, ש-Nest.js זה בעצם framework לפיתוח API, הוא מבוסס על TypeScript. PostgreSQL זה הדאטאבייס שאנחנו ביקשנו, שאנחנו רצינו להשתמש בו. זו תוכנה שמייצגת בסיס נתונים רלציוני,
התוכנה עצמה היא open source, ואנחנו בחרנו אותה בגלל שמתוקף העבודה שלנו אל מול הדאטאבייס של אפליקציית זיהוי פנים, אנחנו ככל הנראה נצטרך לעשות קריאות וכתיבות מרובות, ואנחנו מעדיפים לקבל תוכנה בעלת יכולות סקיילינג וביצועים גבוהים. בבסיס הנתונים שלנו יש 4 טבלאות, וכאן בעצם אנחנו נעבור כבר ל-ERD. יש לנו טבלה של users, שהטבלה הזאת היא מכילה את המשתמשים באפליקציה, היא בעצם עוזרת לנו להגדיר אילו משתמשים נרצה לשלוח להם alerts במקרה של זיהוי חשודים. בטבלה הזאת, כמו שאתם רואים, יש לנו את האימייל שהוא הפריימרי קי שמייחד את היוזר, כמובן שיש לנו את ה-first name, last name, password ייחודי וערך בוליאני של subscribe alerts, ששם בעצם המשתמש מחליט האם הוא רוצה או לא רוצה לקבל התראות. הטבלה הבאה שלנו היא cameras. כמובן שהמערכת שלנו לצד היוזרים שהיא מכילה, דיברנו על זה שהיא מכילה מתממשקת למצלמות, אז כאן בעצם אנחנו יכולים למצוא את המצלמות האלה, כל מצלמה בעלת שם ייחודי, וה-is enabled בעצם עוזר לנו להבין האם המצלמה כרגע פעילה או שהיא לא פעילה, וה-RTSP URL זה בעצם איזושהי תכונה שמאפשרת למשתמש להגדיר מצלמה שהיא לא מצלמה לוקאלית. אתם תראו ברגע שאנחנו גם נעבור בהמשך ונציג את המערכת עצמה, ברגע שאנחנו רוצים ליצור מצלמה חדשה, יש לנו אפשרות להגיד האם להשתמש במצלמה הלוקאלית של המכשיר, או להתחבר בפרוטוקול RTSP למצלמת רשת, מצלמת IP מסוימת, ובעצם להסטרים דרכה. הטבלה הבאה שלנו היא alerts. ה-alerts בעצם אמורים לייצג לנו את כל ההתראות על זיהויים בזמן אמת. ברגע שבן אדם חשוד שהגדרתי אותו בעצמי, נכנס לפריים של מצלמה שהגדרנו ממש בשלב לפני, אני אמור לקבל על זה התראה. מה שמייחד את ההתראה הזאת זה מספר סידורי, והיא כאן מקבלת מפתחות זרים משתי טבלאות. אחד, זה כמובן מהקאמרה, ששם אנחנו מבינים באיזה קאמרה היא זוהתה, וה-subject name, שאנחנו כבר נגיע לטבלה הזאת, שם אנחנו מבינים מי החשוד שזוהה במצלמה. טיימסטמפ, כשמו כן, הוא בעצם אומר לנו בדיוק באיזה פריים של זמן התקבלה ההתראה. מבחינת סאבג'קטים, כאן יש לנו בעצם את הטבלה שמכילה את כל החשודים שאנחנו הגדרנו. לכל חשוד יש שם, יש אופציונלי של description, אם אנחנו רוצים להוסיף איזשהו תיאור, ויש לנו את התכונה שאולי בעצם הכי חשובה, זה ה-face encoding. מה שקורה שברגע שאנחנו מעלים איזושהי תמונה לחשוד, ברגע שאנחנו יוצרים אותו, מאחורי הקלעים מה שהמערכת עושה, היא מייצרת, עושה אקסטרקט לתווי הפנים של אותו החשוד, ובעצם מייצרת שם איזשהו וקטור, שאותו וקטור הוא זה שנשמר בתוך הדאטאבייס. אנחנו מזכירים, אנחנו עובדים עם דאטאבייס רלציוני, אנחנו לא יכולים לשמור שם תמונות, ובנוסף לזה אנחנו גם העדפנו שלא לשמור תמונות מטעמי אבטחת מידע ופרטיות, ולכן מה שאנחנו שומרים זה אך ורק את הוקטור שחולץ מהתווי פנים. טוב, אחרי שסקרנו את המבנה של הארכיטקטורה בגדול ומלמעלה, אנחנו נצלול לחלק הימני, ל-API Server. קודם כל אנחנו נציג את הסוואגר. סוואגר הוא כלי שנותן לנו דוקומנטציה, סוג של תיעוד ל-API והראוטים השונים. בעצם מה שקורה, אנחנו ניגשים כאן לשם השרת/API, ולעומת פריימוורקס אחרים שאנחנו צריכים להגדיר סוואגר בצורה ידנית, כאן היתרון בין SJS, שזה הפריימוורק שאיתו עבדנו, שאנחנו מקבלים את הסוואגר במתנה. הוא בעצם סורק את הקוד ובונה לנו את הסוואגר לבד. אנחנו יכולים לראות כאן את הראוטים השונים של ה-API, כמובן שכל הראוטים מקבילים לישויות השונות, users, cameras, subjects ו-alerts. ניתן לבצע בקשות post, get ליוזר ספציפי, כמו שאנחנו רואים כאן, delete ליוזר ספציפי, בקשות patch, שזה בעצם בקשות עדכון, וכמובן בקשות delete. הסוואגר בעצם מאפשר למפתחים ממש להריץ דוגמה לאיך צריכה להיראות בקשה, ואפילו להריץ בקשת API בתוך הממשק של הסוואגר. אז כאן אנחנו רואים בקשת API של post עבור users, ואם אנחנו לוחצים כאן על ה-execute, אנחנו יכולים לראות איך אמורה להיראות הבקשה בדיוק, לרבות
כל השדות שהגדרנו בישויות, ID, first name, last name, email, password, והמשתנה הבוליאני שלנו, subscribe alerts. אם אנחנו רגע נסתכל מלמעלה, באמת נבין שיש לנו לכל הישויות בקשת post, get, patch ו-delete, וכמובן בקשות שהן גם קצת יותר ספציפיות, כמו user ID ו-cameras ID, על מנת להשיג פונקציונליות שתשמש אותנו בהמשך בעבודה עם המערכת. כרגע נחזור ל-API סרבר שלנו. אוקיי, ה-API סרבר שלנו, כמו שאמרתי, נכתב בפריימורק של Nest.js. הקוד של Nest.js Application הוא בנוי משלושה קומפוננטות. יש לנו קומפוננט שנקראת Entities, Controller ו-Service. כרגע מה שנעשה, ניקח כדוגמה את ה-Entity של Users, ומשם בעצם נדגים על הכל. אז ב-Entities אנחנו יכולים לראות את הגדרת הישות. בעצם השדות השונים שמגדירים את הישות שקוראים לה User. כאן השתמשנו בספרייה שנקראת TypeORM. הספרייה הזאת יודעת לקשר את ה-Entities שלנו לישויות בתוך הדאטאבייס שהקמנו. זה אומר שכאן אני מגדיר את השדות, והוא מייצר לי באופן אוטומטי את הסכמה. זה חוסך לי את הצורך לבנות שאילתות ב-SQL. הספרייה היא זו שסורקת את הקוד ומתרגמת את הקוד שלנו לשאילתות ב-SQL. נשים לב שיש לנו כאן כמה סוגים של דקורטורים. דקורטור קולום הוא זה שמגדיר לי את השדה כעמודה ממש בדאטאבייס, ואת הדקורטור פרופרטי שהוא בעצם מאפשר לי להגדיר ערכים, לדוגמה כמו שראינו בסוואגר. אז כאן אנחנו רואים שיש לנו את הערך ג'ון, ונגיע כאן ליוזרס ואנחנו רואים בפרסט ניים שגם כאן הערך שלנו הוא ג'ון. כמובן שהיינו יכולים להגדיר כל ערך אחר, זה הערכים שאנחנו הגדרנו. כרגע נעבור לקומפוננטה השנייה שלנו, שהקומפוננטה השנייה שלנו זה הקונטרולר. בקונטרולר אנחנו מגדירים את הראוטים השונים. כמו שראינו מקודם, יש לנו ראוטים של get, post, delete ו-patch, וכאן אנחנו בעצם מגדירים מה יקרה ברגע שנפנה ל-API שלנו /users. אנחנו יכולים לגשת כאן במתודות שונות. בפוסט אנחנו נייצר לנו user חדש, נזין את הערכים הדרושים, והוא יחזיר לנו user. אנחנו מגדירים כאן בעצם את כל המתודות שדרושות לנו במערכת. והקומפוננטה השלישית שלנו היא הסרוויס, שזו בעצם הלוגיקה עצמה. זה בעצם אומר לי מה קורה כאשר אני פונה לראוט מסוים. כאן אנחנו מגדירים מה קורה. user repository הוא משתנה שמגיע לנו מהספרייה של TypeORM, ככה בעצם הוא יודע להתחבר לטבלה של היוזרים בדאטאבייס. אפשר להגיד שזה הקישור לטבלה הרלוונטית בדאטאבייס. מעבר לזה, יש לנו שלוש קומפוננטות כמו שאמרנו, את האנטיטי, הקונטרולר והסרוויס, ויש לנו, אפשר להגיד, עוד קומפוננטה האחרונה שנקראת אפ מודול. האפ מודול הוא בעצם מודול שמאגד לנו את כל הקונטרולרים, הפרוביידרים, שזה בעצם הסרוויסים, ושאר הקונפיגורציות. זה המודול הראשי שנטען בעת תחילת הפרוסס, וכמובן הקונפיגורציה של הדאטאבייס. אם אנחנו נסתכל רגע על הקוד עצמו, אנחנו בעצם רואים שהוא עושה אימפורט לקאמרה קונטרולר, לסאבג'קט סרוויס, בעצם כל הקומפוננטות שעברנו עליהן מקודם, ולגבי הקונפיגורציה אל מול הדאטאבייס, אנחנו בעצם רואים כאן שאנחנו מתחילים כאן את הקונפיגורציה של הדאטאבייס, דאטאבייס מסוג טייפ פוסטגרס, שכמו שאמרנו אנחנו רוצים דאטאבייס עם יכולות סקלביליות וביצועים גבוהים, כמובן שם המארח שלנו, ו-username, password ודאטאבייס שבעצם מקבלים את הנתונים שלהם כמשתנה סביבה, שאותם אנחנו הגדרנו בדוקר קומפוז. אנחנו יכולים להיכנס לדוקר קומפוז, ואנחנו יכולים לראות כאן בדיוק שכאן הגדרנו את שם הדאטאבייס, את שם היוזר, את הסיסמה, וכמובן את הפוסטגרס הוסט. טוב, אז אחרי שאופיר בעצם הסביר לנו מה קורה פה בצד ימין ועל השארת API ודאטאבייס, עכשיו אנחנו נצלול קצת על מה קורה בצד השמאלי של הארכיטקטורה. בצד השמאלי, כמו שאופיר כבר אמר, מותקנת בעצם המסה העיקרית של האפליקציה, שם נמצא רוב הקוד, וכל מה שקורה בצד השמאלי רץ ממש על המחשב של המשתמש, בעצם ממש על העמדת קצה,
העמדת קצה יכולה להיות מחשב, שרת, לפטופ, או כל דבר שנמצא ממש בסביבה של המשתמש, וזאת באמת שעל מנת שיהיה גישה לרשת המצלמות. אנחנו בחרנו לפתח את האפליקציה באמצעות תשתית שנקראת אלקטרון. אלקטרון זה תשתית לפיתוח דסקטופ אפליקיישן, בעצם מבוססת Node.js, ומה שמבדיל אותה מבין תשתיות פיתוח אחרות, או נגיד ממשקי גוי שונים של שפות שונות, זה שהוא בעצם יודע לארח, הוא מתקין בתוכו פלאגינים של כרום, של דפדפנים, והוא יודע בעצם לארח UI שהוא מבוסס HTML, CSS ו-JavaScript. עכשיו, יש היום המון אפליקציות שמבוססות על אלקטרון, עם לדוגמה דסקטופ אפליקיישן של וואטסאפ, סלאק, ספוטיפיי, כולם כתובות באלקטרון, וכך באמת רצינו להיות עדכניים, ולכן בחרנו דווקא בטכנולוגיה הזאת. אלקטרון מחלק את תהליכי המערכת לשני חלקים. למעשה יש שני תהליכים עיקריים. אחד זה התהליך המיין פרוסס, התהליך הראשי, הוא נכתב ב-Node.js, ולמעשה מאפשר לנו להריץ את כל מה שקורה בצד שרת של המערכת, ממש את הלוגיקה של הקוד. גם לתהליך הזה, בגלל שהוא מבוסס Node.js, אז יש גישה למערכת הקבצים של אותה מכונה ומערכת הפעלה של אותה מכונה או שרת שעליה רץ האלקטרון. זה מה שקורה פה בצד ימין, זה בעצם הצד שרת. והתהליך השני זה הרנדרר פרוסס. הרנדרר פרוסס זה התהליך שבעצם מרנדר לנו את הקוד HTML, CSS, JavaScript, והוא מחזיק את ה-UI, הוא בעצם מחזיק את מה שהאפליקציה מציגה. ואנחנו בחרנו ברנדרר פרוסס להשתמש בספריית React, שהיא ספרייה מבוססת JavaScript לפיתוח ממשקי UI. מה שמיוחד ב-React זה שהוא מבוסס קומפוננטות. קומפוננטה זה בעצם יכול להיות כל רכיב UI, זה יכול להיות תפריד בצד, תפריד עליון, כפתור, טופס וכולי, ובאמצעות React ניתן די בקלות לכתוב קומפוננטות חדשות ולאגד אותם לתוך מסכים. התקשורת בין שני התהליכים מבוססת מה שנקרא IPC, Inter-Process Communication. תכף שאנחנו נצלול קצת לקוד אנחנו נסביר וניכנס לעומק ונסביר מה זה. מה שאנחנו עוד רואים פה בצד שמאל זה שתי סקריפטים בפייתון, אחד שנקרא add subject ואחד שנקרא start camera. הם למעשה הסקריפטים שעושים את כל הלוגיקה של הזיהוי פנים. אנחנו משתמשים שם בספריות שנקראות OpenCV ו-Face Recognition, והסיבה שבחרנו לעשות את זה בפייתון כי באמת אותן ספריות הן הספריות הכי מתקדמות שיש בעולם הזה, והכי פשוט וקל לעבוד איתם. מה שהיה כן אתגר זה איך בעצם מתוך קוד נוד אנחנו מריצים פייתון, אז כן השתמשנו בספרייה שנקראת Child Process שמאפשרת לנו מתוך ה-Node.js להטריג ולהריץ תתי תהליכים, שזה בעצם אותם סקריפטים. התקשורת בין ה-Node.js לבין הסקריפטים בפייתון, אז היא נעשית או באמצעות המערכת קבצים, כלומר מהנוד אנחנו כותבים חשודים או תמונות או מידע על המערכת הקבצים שאחר כך התהליך בפייתון קורא אותו משם, ובכיוון השני אנחנו משתמשים ב-std-out של הפרוססים בפייתון, כלומר הפלט של אותם פרוססים, כדי לשתות את המידע ולפרסר אותו בצד של ה-Node.js. כלומר כל פרינט שמתבצע באחד מהסקריפטים האלה, אנחנו יודעים אחר כך לשתות אותו מהתהליך הראשי של ה-Node.js ולהעביר אותו אחר כך באמצעות IPC ל-UI. אז עכשיו, אחרי שהסתכלנו על הארכיטקטורה, אנחנו נסתכל קצת על הקוד. נתחיל מהמבנה. אז פה יש לנו את התיקיית Face Shield, מקודם הסתכלנו על תיקיית Face Shield API שהכילה את כל מה שאופיר דיבר עליו, ובעצם ה-Face Shield מכיל את כל צד שמאל של המערכת ואת ה-Desktop Application.
אנחנו ניתן לראות שיש בתוך ה-Faceshield את התיקיית פייתון שמחזיקה את הסקריפטים שלנו, Subject ו-Start Camera. בנוסף, יש לנו את ה-Electron.js, שזה בעצם הקובץ המיין של תהליך ה-Node.js, שתכף בהמשך אנחנו נעבור עליו. ובתוך ה-SRC ניתן לראות את התהליכים הריאקטיים למעשה. אז app.js זה הקובץ הראשי של הריאקט, פה אנחנו עושים אימפורט לספריית ריאקט, פה אנחנו מגדירים את ה-entry point של האפליקציה בצד ה-UI, ויש לנו תיקיית components שהיא מכילה את הקומפוננטות השונות שאנחנו משתמשים בהן בממשק, ומחזירים אותם בין עמודים. בתיקיית pages אנחנו רואים את העמודים השונים שיש לנו, את המסכים השונים שיש לנו במערכת. למעשה גם מסך הוא כמו קומפוננטה, הוא ממש משמש כקומפוננטת ריאקט. בתיקיית utils אז יש לנו קוד ב-Node.js שדווקא אנחנו משתמשים בו מתוך האלקטרון. האלקטרון באמת היה קובץ מאוד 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 ארוך בהתחלה שפיתחנו את המערכת, ואז בחרנו להוציא חלק מהפונקציות לתיקיית utils על מנת שהקוד יהיה קצת יותר קריא, יותר ברור. אז יש לנו utils של ה-API, שזה בעצם כל מיני פניות שאנחנו מבצעים להשארת API על מנת לקבל מידע מהדאטאבייס. לדוגמה fetch user זה פונקציה שמחזירה לי את כל היוזרים, fetch subject וכולי, update, עדכון של ה-state של המצלמות, יצירת חשודים, והכל בעצם מתבצע באמצעות בקשות REST. כך לדוגמה אנחנו מבצעים פה ביצירת חשוד, אנחנו מקבלים אובייקט של חשוד חדש ומבצעים קריאת API לשרת, מתודת פוסט, ובגוף הבקשה אנחנו שולחים למעשה בפורמט JSON את החשוד החדש. File Operation זה כל מיני פונקציות ו-utils שאנחנו מבצעים על מנת לעשות אינטראקציה עם המערכת קבצים. כמו שאמרתי מקודם, התקשורת בין הפייתון ובין הנוד עוברת דרך המערכת קבצים של המחשב. אז כאן יש פונקציות כמו לדוגמה לכתוב את ה-subject encodings to file, שזה בעצם לכתוב את ה-output שיוצא לנו מהוספת חשוד, שזה וקטור שמייצג את הפרצוף של החשוד לתוך קובץ. יש לנו את ה-delete subject file, שזה בעצם מחיקה של חשוד מהפייל סיסטם, שזה גם קורה אם אנחנו רוצים דרך הממשק למחוק חשוד. ו-write subject image to file, בעצם על מנת שאחד הסקריפטים בפייתון שהוא בעצם הוספת חשוד, שגם אנחנו נצלול לאחר מכן, אנחנו קוראים את התמונות מהפייל סיסטם, אז אנחנו קודם כל צריכים לשמור את התמונות ממש במערכת הקבצים. דבר נוסף, אז יש לנו פה, נסתכל טיפה על ה-app.js. אז כמו שאמרתי, app.js זה בעצם המודול הראשי, בעצם ה-entry point של התהליך של ה-React, של ה-UI, והוא בעצם מאגד את כל הקומפוננטות הראשיות, וממנו אנחנו עושים אימפורט לכל הקומפוננטות העיקריות. אז לדוגמה אנחנו רואים שאנחנו עושים פה אימפורט לקומפוננטה שהיא מסוג DEM Provider. DEM Provider זה קומפוננטה שאנחנו מייבאים מספריית מוי, Material UI, שזאת הספרייה שהשתמשנו בה על מנת להציג UI בצורה ויזואלית יפה. אז יש שם בעצם רכיבים שהם מובנים מראש ומעוצבים כבר. אז ה-DEM למשל מגדיר את ה-DIM של האפליקציה, הגדרנו אותו פה תחת מוי DIM, פה בעצם אנחנו מגדירים את הפלטת צבעים של המערכת, וגם נגיד למשל הגדרנו את ה-mode שיהיה dark mode, תכף שאנחנו נראה את הממשק, אז אנחנו נראה איך זה נראה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ניקח את הקומפוננטה הזו, את ה-alert, זה בעצם alert page, שזה עמוד האלרטים, נראה איך זה נראה ב-UI ואז נחזור שנייה לקוד ונתעמק. אז זה מסך האלרט של הממשק, של האפליקציה, למעשה המסך הראשי שלנו.
והוא מציג את כל יומן האלרטים שקרו במערכת מאז תחילת הרצתה. למעשה אלרט זה בעצם אירוע, איבנט, שבו חשוד שהוגדר במערכת נצפה באחת המצלמות שהוגדרו במערכת בזמן מסוים. אז זה בעצם מה שמגדיר אלרט. פה אנחנו יכולים לראות את כל האלרטים, מתי האלרט קרה, מי החשוד שזוהה ובאיזה מצלמה. יש לנו גם פה יכולת pagination שמאפשרת לנו להגדיר כמה רשומות אנחנו רוצים לראות בכל עמוד ולעבור בין העמודים השונים. ובנוסף יש לנו פה כפתור clear alert שמאפשר לנו לנקות רגע את האלרטים אם אנחנו נרצה לראות בלייב את האלרטים קופצים ומתעדכנים. עכשיו איך כל זה קורה? אנחנו למעשה הגדרנו את קומפוננטת ה-alerts page, היא מייצגת את העמוד שכרגע ראינו. בריאקט יש לנו למעשה שתי הוקים שחשוב להכיר, אחד זה use state והשני זה use effect. use state מאפשר להגדיר state של משתנים ולשנות אותם בלייב כתוצאה מאיזשהו איבנט שקורה במערכת, לדוגמה לחיצה על כפתור, טעינה של עמוד וכולי. אז פה בצד שמאל של הקונסט הראשון שאנחנו מגדירים, אנחנו מגדירים את שם המשתנה שאנחנו נרצה לשנות לו את הסטייט, ומצד ימין את שם הפונקציה שתשנה את הסטייט, ותחת use state אנחנו נותנים כפרמטר מה יהיה הסטייט הראשוני של אותו משתנה, במקרה הזה זה רשימה ריקה. use effect זה ההוק השני, ההוק הזה בעצם מוטרג או נקרא כשהקומפוננטה עושה מאונט בפעם הראשונה במערכת, בממשק. למעשה לצורך העניין אם אנחנו מדברים על האלרטים, אז כשהמערכת ניתנת הדף האלרטים נטען ואז ההוק של ה-use effect קורה, או כל פעם שאנחנו מנפתים חזרה לאלרט פייג'. אז מה שאנחנו עושים בעצם בפונקציה הזאת, ב-use effect, שהעמוד האלרטים ניתן, הפעולה הראשונה שאנחנו עושים זה fetch alerts. מה זה fetch alerts? fetch alerts זה בעצם להביא שנייה את כל האלרטים דרך ממשק ה-API מהדאטאבייס. אנחנו פונים ל-API סרבר ב-route/alerts בבקשת get, אנחנו מפרסמים את התשובה שמגיעה ב-JSON, ואז המשתנה דאטה למעשה מחזיק את כל האלרטים. אנחנו עושים שנייה sort לדאטה על פי ה-timestamp, כי אנחנו רוצים שהאלרטים הכי מעודכנים יוצגו בראש הטבלה, ולאחר מכן אנחנו קוראים לפונקציה שהגדרנו ב-use state, set alerts, על מנת לשנות את ה-state של האלרט, וכעת אחרי הפעולה הזאת, המשתנה אלרט יחזיק את כל האלרטים. תחת ריטרן אנחנו מגדירים מה שהקומפוננטה בעצם מחזירה, את ה-HTML element שהקומפוננטה מחזירה. אז במקרה הזה פה אנחנו השתמשנו בקומפוננטה מסוג טייבל, שזה עוד קומפוננטה מספריית ה-Material UI, היא מחליפה את הקומפוננטה טייבל HTML רגיל ו-TR ו-TD וכו', ונותנת לנו פה אופציה לטבלה יותר מעוצבת. פה בטייבל row אנחנו מגדירים בשורה הראשונה את הכותרות, אז יש לנו את ה-ID, timestamp, subject וקאמרה, אנחנו רוצים שזה יוצג לנו בבולד, ומגדירים את הרוחב של כל עמודה, ובטייבל body אנחנו בעצם רוצים להגדיר את הרשומות השונות. אז איך זה מתבצע? בשורה הזאת אנחנו בעצם רצים, זה כמו איזושהי, השימוש במאפ ב-Node.js זה שקול כמו איזושהי לולאת for each, בעצם אנחנו מגדירים for each alert in alerts, ומקבלים באלרט ואז ככה בצורה הזאת, בכל איטרציה, אנחנו נקבל את האלרט הרלוונטי מתוך רשימת האלרטים, ועבור כל אלרט אנחנו מגדירים סל חדש, או רשומה חדשה, שורה חדשה, כאשר התא הראשון ייתן לנו את ה-ID, alert.id, התא השני ייתן לנו את ה-timestamp, פה אנחנו ממירים אותו לאיזשהו timestamp שיהיה קריא למשתמש, בגלל זה אנחנו משתמשים פה בפונקציה של new date to local string. בתא השלישי אנחנו לוקחים את שם החשוד שזוהה מתוך האלרט,
ובתא הרביעי את הקאמרה נעים, שזה למעשה שם המצלמה. פה למטה אנחנו מגדירים את ההגדרות של ה-pagination, זה גם הגדרות שמגיעות מהספרייה של ה-Material UI, אנחנו יכולים להגדיר מה האופציות של כמות הרשומות שיוצגו בכל עמוד, לדוגמה 5, 10, 15, ומתחת אנחנו מגדירים פה את ה-Confirmation Dialog. Confirmation Dialog זה אותו Confirmation Dialog שראינו פה, כאשר אנחנו בעצם רוצים לעשות Clear Alerts. אז מה שקורה פה, אנחנו הגדרנו Confirmation Dialog תחת Components, הגדרנו את ה-Confirmation Dialog, את הקומפוננטה הזאת באופן גנרי, שאנחנו נוכל להשתמש בה במקומות שונים בקוד. היא מקבלת כמשתנים, כפרמטרים Open, Message, On Confirm, On Cancel ו-Title. Open זה בעצם האם להציג, זה בעצם הסטייט של הדיאלוג, האם אנחנו רוצים להציג אותו או לא. Message זה איזו הודעה אנחנו נראה בדיאלוג. On Confirm זה מה יקרה ברגע שאנחנו נלחץ על yes, על הכפתור confirm בדיאלוג. On cancel, מה יקרה אם אנחנו נצא מהדיאלוג או נלחץ על cancel, ו-title זה הכותרת שתופיע לנו בדיאלוג. אז בהתאמה זה משליך על כל מה שאנחנו רואים פה, הכותרת, ההודעה, מה יקרה שאנחנו לוחצים no, מה יקרה שאנחנו לוחצים yes. גם פה אנחנו רואים אלמנטים שונים של דמוי, זה בטן, on click, מה יקרה ברגע שאנחנו נלחץ על no, מה יקרה ברגע שנלחץ על yes, הגדרות של CSS כמו ה-color שהוא מוגדר בדין שלנו, וזהו לגבי ה-confirmation dialog. עכשיו נחזור חזרה לקומפוננטה של ה-confirmation dialog ונראה בעצם איך אנחנו גורמים לזה שהיא תופיע לאחר שאנחנו נלחץ על כפתור Clear Alert. אז פה יש לנו משתנה שנקרא Open, זה מה שראינו מקודם, ואנחנו מעבירים בעצם את המשתנה הזה, Show Confirmation Dialog. ה-Show Confirmation Dialog זה עוד משתנה שהגדרנו אותו באמצעות UseState. אז שוב, set show confirmation dialog זה הפונקציה שתגדיר, הפונקציה שתעזור לנו לשנות את הסטייט של ה-confirmation dialog, ואנחנו מתחילים את ה-confirmation dialog בהתחלה במצב של false, כי כשאנחנו טוענים את ה-alerts page אנחנו לא רוצים להציג את המסך ה-confirmation dialog. בנוסף יש לנו פה איזשהו כפתור שהגדרנו למעלה, אם אתם רואים button, שזה בעצם הכפתור clear alert שאנחנו ראינו בממשק, וב-on click בעת לחיצה על הכפתור אנחנו קוראים לפונקציה handle clear alerts, שמה שהיא עושה היא בעצם משנה את הסטייט של confirmation dialog ל-true, וככה זה בעצם מופיע לנו בממשק. אז למעשה ככה זה היה הסבר מקיף על קומפוננטת React, לקחנו דוגמה את ה-alerts page וזה ככה משליך לכלל הקומפוננטות במערכת. טוב, אז אחרי שעברנו לקומפוננטה של האלרטים, אני רוצה לעבור לעיקרון נוסף שחוזר על עצמו בקוד, וזה למעשה התקשורת שמתבצעת בין ה-Renderer Process, בין ה-UI לבין ה-Backend, שזה בעצם ה-Node.js. אז אמרנו מקודם שהסתכלנו על הארכיטקטורה, שהתקשורת מתבצעת באמצעות IPC, Inter-Process Communication, וה-IPC הזה מתבצע בצורה הבאה. IPC הוא בעצם מגדיר איזה שהם צ'אנלים, ערוצים, שבהם צד אחד שולח לאותו ערוץ איבנט, והצד השני מאזין לאיבנט, ובהתאם לאיבנט הוא יודע לבצע פעולות. אז איך כל הדבר הזה קורה? ב-Electron.js בהתחלה יש לנו פה איזושהי פונקציה שאנחנו מגדירים את החלון הבראוזר, וגם בנוסף אנחנו מגדירים איזשהו preload script. preload script הזה זה ה-preload.js. ב-preload.js אנחנו מגדירים פונקציות שאנחנו רוצים שהן יהיו חשופות לצד הלקוח, בעצם ל-UI. מטעמי security, אלקטרון לא מאפשר לגשת ל-API של הצד שרת, אלא רק אל מה שחשוף באותו context bridge, למעשה מה שמוגדר כאן. כלומר, אם אני ארצה לגשת מה-UI לשלוח הודעת event של start camera ל-Node.js process, אז אני אעשה זאת דרך פונקציה שנקראת window.api.start camera.
עכשיו בואו ניקח שנייה את הפונקציה הזאת, באמת את ה-Start Camera, ונראה איך זה נראה. אז פה אנחנו משתמשים ב-IP Renderer Send, זה מה שאנחנו חושפים, הפונקציה שאנחנו חושפים ל-UI, בעצם אנחנו מאפשרים ל-UI לשלוח איבנט בצ'אנל שנקרא שהשם שלו הוא Start Camera. בנוסף, ה-UI יחד בצ'אנל הזה, בנוסף לאיבנט עצמו, הוא שולח אובייקט של New Camera. בצד השני ב-Electron.js, Start Camera, זה פה למטה, אנחנו מגדירים בעצם פונקציה שנקראת IPC main on, שזה אומר מה אנחנו נרצה לעשות ברגע שיקבל לנו איבנט בצ'אנל של הסטארט קאמרה. אז פה, לאחר מכן, בהמשך אנחנו נצלול למה קורה פה, אבל זה העיקרון של ה-IPC. אז פה במקרה הזה הסתכלנו על איזשהו צ'אנל שה-UI שולח לו הודעה וה-Node.js מאזין לאיבנט ועושה מה שצריך בהתאם לאיבנט. יש לנו שתי סוגים של פונקציות של IPC, אז הפונקציה הראשונה שראינו זה send ו-on, זה בעצם איבנט שהוא אסינכרוני, כלומר ה-UI שולח איבנט בצ'אנל ולא מעניין אותו מה התוצאה. הפונקציה השנייה היא מסוג invoke. invoke זה איבנט סינכרוני, כלומר ברגע שאני מגדיר מה-UI שאני עושה נגיד invoke בצ'אנל של add subject, אני מצפה לתשובה. איך זה נראה בצד של האלקטרון? בצד של האלקטרון אני אגדיר IPC main handle במקום on, ואני אטפל בעצם בבקשה שהגיעה לי בצ'אנל של add subject, ומה שניתן לראות שפה בסוף אני מחזיר בעצם תשובה, אני מחזיר בעצם תשובה של created subject, החשוד שנוצר במערכת. עכשיו אחרי שסיימנו לעבור על זה, ניתן באמת להמשיך לתהליכים העיקריים של המערכת. לאחר שבעצם דיברנו על המבנה הכללי של הקוד, אז מה זה הדבר הזה? לא, כללי, רציתי לסמן לך מבנה כללי. לא, אל תסמן לי, אני יודע, אני בראש שלי, יש לי זה. טוב, תתחיל, נו. טוב. לאחר שבעצם דיברנו על המבנה הכללי של הקוד, אנחנו רוצים לצלול פנימה לתוך התהליכים שהקמנו פה במערכת. אחד התהליכים שהקמנו פה במערכת זה תהליך של הוספת מצלמה. כפי שניתן לראות במסך שלנו, יש לנו כאן כפתור שנקרא Create New Camera. ברגע שלוחצים עליו נפתח לנו בעצם טופס שיש לנו כמה שדות בו. השדה הראשון זה name, אנחנו יכולים לקרוא למצלמה באיזשהו שם שבא לנו, למשל front door. לאחר מכן אנחנו יכולים לשים לב שיש לנו עוד שדה עם הסימון V בעצם עליו, שאומר לנו שאנחנו משתמשים במצלמה הדיפולטית של המכשיר, ויש לנו את האופציה גם לא להשתמש במצלמה הדיפולטית של המכשיר, להוריד את ה-V ולהכניס לנו כתובת URL לשימוש במצלמת רשת. לאחר מכן אנחנו מוסיפים את המצלמה בכפתור את קאמרה, ואנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן בטבלה את המצלמה שבעצם הוספנו כרגע, עם השם שלה, מה בעצם הסטטוס שנמצאת בו כרגע, ופעולות שאנחנו יכולים לבצע במצלמה. יש לנו פעולה של delete, בעצם ברגע שאנחנו לוחצים על הכפתור הזה, המצלמה תיעלם לנו בעצם מרשימת המצלמות שנמצאת ברשותנו, ויש לנו את כפתור הסטארט שאיתו אנחנו יכולים לחבר בעצם את המצלמה שהיא תהיה בשימוש, והיא תתחיל לעבוד על פי החשודים שאנחנו נכניס אליה בהמשך. עכשיו אנחנו רוצים לצלול בעצם לקוד. כמו שאנחנו יכולים לראות, אנחנו הקמנו קומפוננטה של המצלמות בעצם, שנקראת קומפוננטה קאמראז, היא מגדירה בעצם את עמוד המצלמות. גם כאן כמו באלרטס אנחנו מגדירים משתנים עם state, וגם הגדרנו את האוק של ה-use effect, ויש לנו, אנחנו יכולים להמשיך לפונקציה של fetch camera, ובעצם היא תביא לי מהדאטאבייס את כל המצלמות. בפונקציה אני פונה ל-API שתביא לנו את המצלמות, ועבור כל מצלמה אני מגדיר שאם השדה is enable בעצם, הוא מאמת לי באיזה סטטוס של המצלמה. אם הוא במצב של true אז הוא יהיה בעצם connected, ואם הוא במצב של false אז הוא יהיה disconnected.
גם כאן, אז פה כמו בעמוד של האלרט, יש לנו טבלה שמציגה לנו את כל המצלמות שהוגדרו במערכת מהדאטאבייס. יש לנו פה את ה-Table Head שמגדיר את הכותרות של הטבלה. כמו שראינו בתוכנה שלנו, יש לנו את השם, סטטוס ואילו פעולות ניתן לעשות במצלמה, Start או Delete. עכשיו, לאחר מכן אנחנו צוללים בעצם לתוך ה-Body. ב-Body אנחנו מגדירים את גוף הטבלה, שבתוך תוכה יש לנו בעצם את הערכים שיש לנו במצלמה. בתוכן התא הראשון בעצם יש לנו את השם, אחרי זה בתוכן התא השני יש לנו את הסטטוס, שבשבילו הקמנו קומפוננטה חדשה. בשביל מה הקומפוננטה החדשה שבעצם הקמנו? אנחנו קראנו לה קאמרה סטטוס, שבעצם היא מקבלת כפרמטר את הסטטוס, ובעצם מחזירה לנו כתגובה את המצב של המצלמה, מחובר, לא מחובר, או במצב של התקשרות. זאת אומרת שכמו שאנחנו לוחצים, כמו שהראינו מקודם, את הלחיצה של הסטארט, אנחנו רואים שהמצלמה במצב של קישור, אז זאת הסיטואציה. אחר כך בתחת העמודה של האקשנס, אנחנו מגדירים את הכפתורים שבמידה והמצלמה היא דלוקה, אנחנו מציגים כפתור סטופ, ואחרת אנחנו מציגים כפתור Start and Delete. בנוסף, הקמנו קומפוננטה חדשה שמייצגת טופס הזנת מצלמה חדשה, שבעצם בתוכו אנחנו מכניסים את הערכים, שנקראת קאמרה פורם. אם נצלול לתוך הקומפוננטה, נראה שהקומפוננטה מחזירה לנו כפתור של Create New Camera, ובאיבנט של on click, כלומר לחיצה על הכפתור, אנחנו משנים את הסטייט של המשתנה open true, ואז ברגע שהמשתנה הוא true, הדיאלוג יופיע. בסוף הדיאלוג אנחנו הגדרנו כפתור של Add Camera, שבלחיצה על Add Camera, הפונקציה handle submit מופעלת. אנחנו משתמשים בערכים שנמצאים בפורם דאטה, ומייצרים אובייקט של מצלמה חדשה, ושולחים בקשת פוסט ל-API Server על מנת לייצר את המצלמה בדאטאבייס. לאחר מכן אנחנו מאפסים את הערכים של פורם דאטה, או משנים את הסטייט של הדיאלוג לפולס על מנת לסגור אותו. כל זה בעצם מספר לנו את תוכן הפעולה של הוספת המצלמה, ועכשיו אנחנו נעבור לתהליך הבא. טוב, אז עכשיו אנחנו נצלול בעצם לתהליכים היותר מורכבים שיש לנו במערכת, בהם תהליך הוספת חשוד והתחלת מצלמה. שתי התהליכים האלה אנחנו משתמשים בסקריפטים של פייתון, שמממשים בעצם באמצעות ספריית זיהוי פנים את אותם יכולות ואת אותם תהליכים. למה אני אומר את השטויות האלה? טוב, אז עכשיו אנחנו נצלול לתהליכים היותר ליבתיים של המערכת, הטיפה יותר מורכבים, שהם תהליך הוספת חשוד והתחלת מצלמה. שתי התהליכים האלה ממומשים באמצעות סקריפטים של פייתון, שבעצם משתמשים בספריות של זיהוי פנים, ולכן הם באמת טיפה יותר מורכבים. והכנו עבור אותם תהליכים תרשימים שמסבירים, הם מפשטים רגע את הסדר הפעולות של כל תהליך, ואנחנו נתחיל בתהליך הוספת חשוד. אז בתהליך הוספת חשוד, היוזר תחילה לוחץ על כפתור Add Subject בממשק, על מנת להוסיף חשוד חדש. לאחר מכן הוא מזין את פרטי החשוד, את שמו ואיזשהו description שמתאר את החשוד, ומעלה תמונה שנמצאת על המחשב שלו, והתמונה הזאת בעצם מייצגת את תמונת הרפרנס של החשוד. לאחר מכן הוא לוחץ על כפתור Create, ומה שקורה, אותה תמונה נשמרת בפייל סיסטם, ממש נשמרת בתיקייה על מערכת הקבצים. כמו שאמרתי מקודם, התקשורת בין התהליך של הנוד לבין הפייתון מתבצעת גם באמצעות הפייל סיסטם, אז למעשה הנוד כותב את התמונה לפייל סיסטם, ולאחר מכן הפייתון יכול לקרוא אותו משם. בשלב הבא, אנחנו מטריגים את סקריפט הפייתון ומפעילים אותו, ומה שקורה, הסקריפט קורא מהמערכת קבצים את התמונה, ומוציא ממנה, הוא מבצע בעצם feature extraction, שזה אומר להוציא מאותו פרצוף, מאותה תמונה, את הפיצ'רים שמייצגים את מאפייני הפנים של החשוד. ובשלב האחרון אנחנו שומרים את פרטי החשוד גם בפייל סיסטם וגם בדאטאבייס. ופה התהליך בעצם נגמר. פרטי החשוד כאמור בעצם הם שמו, הדסקריפשן והווקטור של הפנים שמייצגים את החשוד.
עכשיו בואו נראה איך זה נראה בממשק שלנו. אמרנו לחיצה על הוספת חשוד, נגדיר חשודה שנקרא לה ג'ניפר. רגע לא נגדיר description כי זה סדף אותה קטנה, ונשים תמונה של ג'ניפר לורנס. ועכשיו נלחץ על הוספת חשוד, אנחנו רואים שהיה פה איזושהי עצירה קטנה שבעצם לוקח לפייתון להוציא את הפנים, ונוצר לנו חשוד חדש במערכת. עכשיו בואו נראה איך זה נראה בקוד. העמוד שראינו זה עמוד ה-watch list, הקומפוננטה הזאתי. מפה בעצם זה העמוד שמייצג את העמוד שכרגע ראינו, שהוא מציג בעצם את רשימת החשודים. באותו עמוד, כמו בשאר העמודים שהצגנו, יש לנו טבלה שמציגה את פרטי החשודים. השדות הם name, description ו-action. בגוף הטבלה אנחנו עבור כל אחד מהסאבג'קטים מציגים את פרטי החשוד, את ה-name, את ה-description, וכפתור שמייצג את הפעולות שניתן לעשות על אותו סאבג'קט, שבמקרה של החשודים יש לנו רק פעולה delete. כמו בקאמרז, גם פה יש לנו טופס שאנחנו מייבים בעת לחיצה על הכפתור create new subject, קומפוננטה נוספת, שאליה אנחנו בעצם מעבירים on add subject, כפרמטר אנחנו מעבירים את הפונקציה של מה אנחנו רוצים שיקרה בעת הוספת חשוד. כאן נצא לתוך הקומפוננטה, ממש כמו בקאמרה, אז גם פה יש לנו פורם, עם שדות וסט פורם דאטה והכל, ואנחנו מה שמעניין אותנו זה לראות באמת מה קורה כשאנחנו מבצעים submit. אז ברגע שאנחנו לוחצים על add subject, אנחנו מוסיפים את החשוד אחרי שהוספנו את פרטי החשוד, אנחנו קוראים לפונקציה handle submit. הפונקציה הזאת בהתחלה אנחנו מגדירים set open ל-false, בעצם אנחנו סוגרים את הדיאלוג, ואז אנחנו קוראים לי עוד איזה פונקציה שמשנה state שנקראת set open backdrop. set open backdrop זה בעצם הפונקציה שמייצגת את הסטייט של אותו backdrop חושב, שראיתם שלחצנו על ה-subject היה כזה backdrop חושב, אנחנו בעצם רוצים רגע להציג אותו, ואז מה שאנחנו עושים בשלב הראשון זה להעלות תמונה. אז אנחנו נקרא פה לפונקציה שנקראת upload image, את הפרטים של התמונה אנחנו ניקח מהפורם דאטה, מקבלים בעצם את השדה image ואת ה-name, ה-name זה שם החשוד. הפונקציה upload image, רואים שאנחנו משתמשים פה בספרייה שמאפשרת לנו לשמור את התמונה על מערכת הקבצים, ופה אנחנו בעצם קוראים למה שראינו מקודם בפרילוד סקריפט, אנחנו קוראים לפונקציית upload image מתוך ה-window.api. אני אקפוץ רגע ל-window.api, פונקציית upload image. אז בעצם אנחנו עושים invoke ל-upload image, מעבירים בבייס 64 את התמונה לתהליך הנוד ואת שם החשוד. עכשיו אנחנו נקפוץ, בעצם אמרנו שמה שקורה פה ה-invoke זה בעצם קריאה לפונקציה סינכרונית, ובעצם הודעה באיזשהו צ'אנל שנקרא upload image, שה-main process מאזין באותו צ'אנל. עכשיו אנחנו נראה איך זה נראה פה. upload image. פה אנחנו רואים איך IPC main handle זה בעצם מה שה-Node.js process עושה, על מנת לטפל באיבנט הזה של הוספת, של upload image. אז מה שאנחנו רואים שהוא עושה פה הוא בעצם קורא לפונקציה שקוראים לה write subject image to file, פונקציה שנמצאת ב-utils שלנו, היא בעצם משתמשת בספריית FS כדי לשמור את התמונה במערכת הקבצים. אם אנחנו נסתכל בקבצים, אנחנו נראה שבתיקיית watch list, subject images, יש לנו פה תמונה של כל מיני חשודים שהעלינו למערכת בעבר. כולל את ג'ניפר שהעלינו ממש עכשיו.
רגע, הפסקה, שנייה. נחזור עכשיו לדף ה-watch list. רגע, שנייה, לא. נחזור חזרה לטופס. עכשיו נראה מה קורה אחרי שהעלינו את התמונה. אחרי שהעלינו את התמונה, אנחנו קוראים לפונקציה onAddSubject. מזכיר לכם, onAddSubject זה בעצם מה שהעברנו כפרמטר לאובייקט של ה-subject form, ולכן הפונקציה הזאת תימצא ב-watchlist component. זאת הפונקציה שאנחנו העברנו כמשתנה, ומה שאנחנו רואים שקורה פה, זה שוב קריאה ל-API על מנת לתקשר עם ה-node process, והפעם אנחנו קוראים לפונקציית הוספת חשוד. נלך חזרה ל-preload.js, איך זה נראה שמה. אוקיי, הוספת חשוד, IPC render invoke, גם פונקציה סינכרונית על מנת להוסיף חשוד, ובאלקטרון, אנחנו נראה בצד השני איפה אנחנו מאזינים. IPC handle add subject, בעצם פה אנחנו מאזינים לאיבנט של הוספת חשוד. ומה שקורה פה, אנחנו בעצם בהתחלה מגדירים איפה נמצא הנתיב של הסקריפט פייתון שדיברנו עליו, ותכף אנחנו ניכנס גם לסקריפט. ובעצם אנחנו משתמשים בפונקציה שנקראת exec file sync, שהיא בעצם מאפשרת לנו להריץ סקריפט פייתון או תת תהליך. במקרה הזה תהליך פייתון, אנחנו בעצם קוראים לפונקציה python-u, python script path זה הנתיב לסקריפט פייתון, ולסקריפט פייתון אנחנו מעבירים פרמטר של image path, שזה בעצם הנתיב שבו נמצאת התמונה, new subject.image path. עכשיו בואו נלך לסקריפט פייתון, נבין מה קורה שם. סקריפט פייתון הוא די קצר, הוא בעצם מקבל כארגומנט משתנה אחד, וזה ה-image path, שזה הנתיב שבו נמצאת התמונה, שממנה אנחנו רוצים להוציא את הפיצ'רים. לאחר מכן, מה שאנחנו אומרים, אנחנו קוראים פה בפונקציה subject encodings, זה בעצם משתנה שיחזיק לנו את הוקטור שמייצג את הפנים, ואנחנו נקרא לפונקציה extract features from image, עם פרמטר של הנתיב לאימג'. ה-subject name יהיה בעצם שווה לשם הקובץ, זה הדרך שלנו להוציא את שם הקובץ, ואנחנו מייתרים את הסיומת, כלומר נגיד אם יש לנו suspect name.jpg, אז הוא ישתמש בשם רק subject name כשם החשוד. פה אנחנו כבר משתמשים בספרייה של face recognition על מנת לטעון את התמונה, ואנחנו מפעילים את הפונקציה face encodings על מנת להוציא את הוקטור של הפנים מהתמונה. מה שאנחנו מחזירים זה איזשהו דיקשנרי חדש, שיש לו שני שדות, אחד זה name שם החשוד, ושתיים בפורמט של JSON, אנחנו נחזיר את ה-face encodings, בעצם את הוקטור שמייצג את הפנים. אמרנו שבנוד.js אנחנו עם הנוד והפייתון אנחנו יכולים לתקשר או באמצעות מערכת הקבצים או באמצעות ה-std-out, כלומר ההדפסות, הפלט של הסקריפטים של הפייתון. אז פה אנחנו מדפיסים למעשה את מה שחוזר לנו, שזה בעצם החשוד והוקטור של הפנים. אנחנו מחזירים את האובייקט הזה חזרה לנוד. כאן אנחנו מפרסרים את התשובה שחוזרת לנו ב-JSON, ככה אנחנו מחזיקים במשתנה את ה-subject encodings, ומפה אנחנו יוצרים אובייקט חדש של חשוד, name, description ו-face encodings. ה-face encodings, כמו שאתם רואים, את ה-new subject קיבלנו מלמעלה, קיבלנו את זה כבר מה-UI, את השם ואת ה-description, ואת ה-subject encodings אנחנו מקבלים מהסקריפט פייתון. פה אנחנו שוב כותבים את ה-subject encodings to file, אז אם אנחנו נסתכל פה בצד בתיקיית subject encodings, אנחנו נראה שיש לנו פה קובץ טקסט, ששם הקובץ זה שם החשוד, והתוכן שלו זה בעצם הוקטור שמייצג את הפנים.
פה אנחנו בעצם כותבים את ה-encodings לפייל סיסטם, ולאחר מכן אנחנו מחזירים חזרה למי שקרא לנו, בעצם ל-renderer process, את ה-created object. אז פה אנחנו רואים אחרי שחזר לנו ל-created object, אנחנו מעדכנים את ה-state של הסאבג'קטים בטבלה, ומוסיפים לסאבג'קטים הקיימים חשוד נוסף. אחר מכן אנחנו מגדירים את ה-set show form ל-false על מנת להעלים את הדיאלוג, ובנוסף אנחנו מגדירים איזשהו alert message subject was added successfully to watch list, ו-set alert open זה בעצם ה-state של ה-alert, הסנק בר, אותו קומפוננטה שראיתם שקפצה מצד ימין, תכף נדגים את זה שוב, מגדירים אותה ל-true. וזה בגדול תהליך של הוספת חשוד. אפשר גם למחוק, רגע נעשה שוב הוספה חדשה, נקרא פעם לחשוד גיא, נוסיף שוב את התמונה של ג'ניפר, נוסיפים, פה בימין קפץ לנו גם איזשהו אינדיקציה פידבק על זה שהחשוד נוצר בהצלחה, וזה תהליך הוספת חשוד. טוב, אז אחרי שהצגנו את תהליך הוספת חשוד, אנחנו עכשיו נצלול לעומק התהליך של התחלת מצלמה, ולמעשה ל-Watch List Alerting, להתראה על חשודים. זה התהליך המורכב ביותר במערכת, וגם הוא מתבסס על Process בפייתון, סקריפט שכתבנו שקוראים לו Start Camera, שלמעשה הוא מתחיל סטרים של קאמרה, ותכף אנחנו נצלול גם לעומק הסקריפט. תחילה נסתכל על התרשים כדי להבין מה קורה בתהליך. אז למעשה, מה שמטריק את התהליך זה בעצם שיוזר לוחץ על כפתור Start Camera בממשק, ואז אנחנו נכנסים, מטריגים בעצם את הסקריפט פייתון ונכנסים לאיזושהי הילולת while שרצה עבור כל פריים של המצלמה. מה שקורה בתוך הילולה, בהתחלה אנחנו טוענים את כל החשודים לזיכרון. בעצם אנחנו מחזיקים איזשהו משתנה שמחזיק לנו איזשהו דיקשנרי שהקי שלו הוא שם החשוד וה-value מייצג את הוקטור של הפנים של אותו חשוד, ואנחנו טוענים את זה בעצם מהפייל סיסטם. בתהליך הקודם של הוספת חשוד אנחנו שמרנו בפייל סיסטם את הוקטורים של האנשים, אז פה בעצם אנחנו טוענים את זה לזיכרון. ואז אנחנו מגיעים לצומת ואנחנו בודקים האם השתנה הטיימסטמפ של התיקייה. למה אנחנו עושים את הבדיקה הזאת? כי עכשיו אם תוך כדי שהסטרים פועל בעצם שינינו, מחקנו, הוספנו חשוד חדש, אנחנו רוצים לטעון שוב את הרשימת חשודים לזיכרון. אז במידה וכן, אנחנו בעצם שוב טוענים מגדירים את המשתנה מחדש וטוענים את החשודים לזיכרון, ובמידה ולא אנחנו ממשיכים לתהליך הבא שהוא בעצם Face Detection. Face Detection אומר זיהוי פנים בתוך הפריים, כלומר לצורך העניין אם יש לנו עכשיו סטרים, ובתוך הסטרים הזה יש לנו פרצוף של בן אדם שעובר מול המצלמה, אנחנו קודם כל רוצים לזהות באיזה לוקיישן בפריים נמצא הפנים. אז זה השלב הראשון שנקרא Face Detection, ואז אנחנו מוצאים את ה-Face Location, ואנחנו משווים, עושים איזשהו Feature Extraction על אותם Face, ואז אנחנו בודקים האם בעצם יש לנו Recognition, שזה אומר עבור כל Face שמזוהה בפריים, אנחנו רוצים לבדוק האם הוקטור של הפנים של אותם Face, הוקטור של אותו Face, מתאים לאיזשהו וקטור של החשודים, בעצם קרוב אליו. שני וקטורים, בודקים בעצם, עושים dot products, זה מה שקורה בעצם בספרייה מאחורי הקלעים, בודקים קרבה בין הוקטורים, וככה אפשר לזהות אם הבן אדם הוא מזוהה כחשוד או לא. אז במידה ולא, אנחנו מסיימים את התהליך, או למעשה ממשיכים לפריים הבא. במידה וכן, אז אנחנו שואלים שאלה, האם הפרסן, אותו בחור שזיהינו, כבר זוהה בפריים הקודם? אם כן, אנחנו ממשיכים שוב לפריים הבא, ואנחנו לא עושים כלום. אבל למה יש לנו את הבדיקה הזאת? מאחר כשבן אדם נכנס לפריים, אנחנו רוצים להוציא אלרט רק פעם אחת. אנחנו לא רוצים להמשיך ולהוציא אלרטים כל עוד הוא נמצא מול המצלמה. אם הוא יוצא מהפריים וחוזר, אנחנו רוצים להוציא שוב אלרט. לכן יש לנו את הבדיקה הזאת, ובמידה ולא,
במידה והוא לא זרע בפריים הקודם, אז מדובר בבן אדם שנכנס לפריים עכשיו, בן אדם חדש, ואז אנחנו רוצים לעשות בעצם אלרטינג ולג'נרט אלרט חדש עם טיימסטמפ של מתי הוא זוהה, שם החשוד ובאיזה מצלמה הוא זוהה. השלב השישי, אנחנו בעצם, הוא שלב אופציונלי, במידה ויוזרים מוגדרים כ-subscribed users, אז אנחנו שולחים להם גם מייל על התראה של כניסה חשודה לאתר, כלומר לעסק. עכשיו נראה איך הדבר הזה נראה בממשק שלנו. לא כל אנחנו לוחצים על הכפתור סטארט, אנחנו רואים שאנחנו הסטרים עוד חושב, והנה נפתח לנו הסטרים ורואים אותי. ניתן לראות רק רגע שגם בראש החלון כתוב את שם המצלמה, front door. עכשיו מאחר והגדרנו את ג'ניפר לורנס כחשודה, אז אני אחפש שנייה בפלאפון תמונה רנדומלית של ג'ניפר לורנס. ואנחנו רואים שג'ניפר לורנס מזוהה כחשוד בשם גיא, והיא unauthorized, גם היה לנו סאונד על התראה על כך. בואו נראה מה קרה בממשק. אם אנחנו נלך לאלרט, אנחנו בעצם רואים שיש לנו אלרט חדש שממש ג'ונרת עכשיו ב-11 בלילה. הנה זה יקרה שוב. וגם קפצה לנו התראה פה במערכת של unauthorized access detected. עכשיו בואו נלך לקוד. גם פה יש לנו אופציה עכשיו לעצור את הסטרים, אתם רואים במצלמה, כל עוד הסטרים פועל, אז אנחנו רואים ריבוע ירוק סביב הפנים, זה בעצם ה-phase detection, ובעצם הוא חשודים, וניתן גם לעצור את הסטרים. עכשיו נעלם לנו בעצם הסטרים של המצלמה, והפסקנו לזהות את החשודים. בואו נראה מה קורה בקוד. אז הצגנו מקודם את עמוד הקאמרה, עכשיו אנחנו נתמקד במה קורה כאשר אנחנו לוחצים על סטארט קאמרה. אז ב-on click אנחנו מעבירים בעצם callback function שנקראת handle start camera, ואנחנו מעבירים את האובייקט של הקאמרה. בשלב הראשון אנחנו מעדכנים את הסטייט של הקאמרה. אנחנו בעצם רוצים שב-UI לקבל אינדיקציה על זה שהמצלמה התחילה והיא connected. אנחנו מעדכנים את הסטייט שלה, אנחנו שולחים את הקאמרה ID ואת הסטייט הרצוי שבעצם זה true. אז פה אנחנו גם רוצים לעדכן בדאטאבייס את הסטייט של הקאמרה, לדעת אם היא כרגע היא אמורה להיות דלוקה או לא. אז אנחנו מבצעים בקשת פאץ' ל-API סרבר שלנו, מעבירים את הקאמרה ID ומעדכנים בעצם את הסטייט של הקאמרה. רואים? פה אנחנו עושים בבאדי, אנחנו שולחים רק את השדה שאנחנו רוצים לשנות, שזה is enabled, ושולחים את הערך שאנחנו מקבלים כפרמטר מהפונקציה. את התשובה אנחנו שומרים, התשובה בעצם זה המצלמה לאחר העדכון, ואז אם המצלמה היא is enabled, אז אנחנו נגדיר את הסטטוס כ-connecting, נכון, היה לנו איזשהו שלב ביניים, שראינו שהמצלמה מנסה להתחבר עם ה-progress bar הזה, שהראה לנו את העיגול בצד של הטעינה, אז אנחנו נגדיר את הסטטוס כ-connecting, או אחרת אם is enable true, אז נגדיר את הסטטוס כ-false. פה בסט קאמרה אז אנחנו שוב משתמשים ב-uState, רואים הקאמרה אז uState שהתחילו כרגע, ואנחנו משנים את הסטייט של הקאמרה. איפה היינו פה באפדייט קאמרה, ואנחנו רוצים רק לעדכן בתוך הקאמרה רק את אותו קאמרה שהתקנו, לכן אנחנו רוצים על כל המצלמות, ואנחנו מגדירים שאם ה-ID שווה ל-updated camera ID, אז אנחנו מגדירים שהקאמרה החדש יהיה updated camera, אחרת אנחנו לא נוגעים בערכים של המצלמה ואנחנו משאירים אותם כמו שהם. והפונקציה בעצם בסוף מחזירה לנו את האובייקט של updated camera. בסדר? אנחנו נחזור ונראה מה קורה בהמשך, בתהליך. אז זה מה שקורה באפדייט של הקאמרה סטייט.
ואז למעשה פה אנחנו קוראים לפונקציה, שוב, מדברים עם ה-Node.js process ויורים לצ'אנל של ה-Start Camera, Event של התחלת מצלמה. אז נחזור ל-Preload.js, נראה איך זה נראה שם. אז Start Camera, הפעם אנחנו משתמשים בפונקציה IPC Renderer Send, שזה פונקציה אסינכרונית. אנחנו לא רוצים לקבל איזושהי תשובה מזה שהתחלנו את המצלמה, אנחנו מתחילים את הסטרים וכל התהליך ממשיך ברקע, ה-Backend Process יודע לטפל בהתחלת המצלמה, ואת ה-UI זה לא מעניין, כבר התקנו את ה-State, הגדרנו אותו שהוא Connected, ואנחנו לא רוצים לקבל תשובה, זה פונקציה אסינכרונית, ונראה עכשיו מה קורה בצד של הנוד. IPC main on, זה בעצם החוק שמאזין בצ'אנל של סטארט קאמרה לאיבנטים חדשים, הוא מקבל אובייקט של מצלמה. כמו בהוספת חשוד, גם פה אנחנו מגדירים סאב פרוסס של פייתון. הפעם אנחנו נעביר ארגומנטים אחרים, אחד נעביר את שם המצלמה לסקריפט של הפייתון, ואנחנו גם נעביר RTSP URL במידה וצוין. בעצם אם אנחנו רוצים להתחבר למצלמת RTSP, ואם קיים באובייקט של הקאמרה RTSP, אנחנו נעביר גם את RTSP URL, אחרת אנחנו לא נעביר כלום. פה אנחנו ממש מטריגים את הפייתון פרוסס, זאת exec file, והדבר הזה זה איזשהו אובייקט שהגדרנו למעלה, רואים פה אובייקט ריק, map ריק, שהוא שומר לי את כל הפייתון פרוססס שהתחלתי מתחילת הרצת התוכנית בזיכרון. בעצם זה איזשהו map שהקי מייצג שם את שם המצלמה, וה-value זה אובייקט של פייתון פרוסס. למה אנחנו משתמשים ואנחנו שומרים את זה בזיכרון? כפי שהצגתי בדמו, ראיתם שאחרי שהתחלתי מצלמה, אז יכולתי לעצור אותה. אז אני רוצה בעצם לשמור איזשהו משתנה, שהנוד ישמור איזשהו משתנה, שיחזיק לי מפה של כל ה-Python processes, או למעשה כל המצלמות שהוא התחיל, ובמידה ואנחנו נפצים על כפתור סטופ, אז שהוא יהרוג את אותו פרוסס. לכן אנחנו שומרים את הקאמרה הזו כאובייקט בזיכרון. פה יש את ההוקים שמאזינים למה שקורה, אז ההוק הראשון זה std out on, זה בעצם ההאזנה לאוטפוט של הפרוסס בפייתון. עכשיו, לפני שאני אכנס לזה, בואו נסתכל קצת על הסקריפט פייתון עצמו. אוקיי, זה הסקריפט של הפייתון של התחלת מצלמה. למעשה, אם ניקח אותו כסטנד אלון, הסקריפט הזה יודע לקבל קאמרה name, שם של מצלמה ו-RTSP URL, והוא בעצם יודע להתחיל את הסטרים ולפתוח את החלון הזה שראינו בדמו עם הריבוע הירוק והכל, ובמידה ויש בן אדם שמוזהה כחשוד, אז קודם כל לצייר על התמונה של הסטרים ציור אדום, ולהגיד שהבן אדם מזוהה במערכת כחשוד, ובנוסף להוציא ל-std out איזשהו אובייקט של אלרט, שאחר כך נוכל לפרסר אותו בתהליך של הנוד. בואו נראה איך זה נראה. אז פה אנחנו בעצם מקבלים את הארגומנטים, ואז אנחנו קוראים לה main function, מגדירים איפה התיקייה של החשודים, משם אנחנו נרצה לקרוא את ה-encodings, בעצם את ה-face encodings שנכתבו מהתהליך של הוספת חשוד. ופה למעשה בפונקציה load watch list אנחנו טוענים את החשודים מהפייל סיסטם. אנחנו עוברים על כל אחד מהקבצים בתיקייה, הם משתמשים למעשה בפונקציית np array, זה בעצם פונקציה של numpy שמחזירה לי אובייקט מסוג numpy array, שזה בעצם הטייפ של הרשימות שחוזרות ומוזנות לפונקציות של ה-face recognition. למעשה מה שחוזר לי מהפונקציה הזאת זה איזשהו דיקשנרי שהקי שלו הוא שם החשוד, וה-value זה בעצם הוקטור של אותו חשוד, אבל כאובייקט מטייפ numpy array. אחר כך אנחנו בודקים, אם RTSP URL לא עבר,
בעצם כמשתנה, כלומר אם הוא קיים, אנחנו משתמשים בספריית OpenCV וקוראים לפונקציה שנקראת Video Capture, שהיא מתחילה לנו בעצם סטרים ומקבלת RTSP URL. אחרת אנחנו פשוט שמים 0. 0 אומר ל-OpenCV תשתמש בדיפולט קאמרה של ה-Device. פה אנחנו מתחילים עוד משתנה חדש, Less Frame Recognized Persons, זה בשביל החלק הזה שראינו מקודם, לדעת האם אנחנו רוצים להוציא אלרט חדש או לא, ולמנוע מזה שאנחנו לא רוצים שבן אדם מזוהה במערכת לראות המון אלרטים, אלא רק כשהוא נכנס לפריים. ו-Less Modified Time, פה אנחנו בעצם בודקים מתי התיקייה של החשודים שונתה לאחרונה, על מנת שנדע אם בעצם אם היא שונתה, אם ה-Less Modified Time שונה, ונוכל להבין מככה שמזאת שהוספנו חשוד או שנמחק חשוד, ולכן אנחנו צריכים לטעון מחדש. ה-While True זה בעצם הלולר שרצה עבור כל פריים. אז קודם כל אנחנו לוקחים את הזמן הנוכחי של השינוי של התיקייה, ואז אנחנו בודקים האם משהו השתנה. במידה ומשהו השתנה, אנחנו מגדירים את ה-Watchlist מחדש ועושים שוב Load Watchlist. ומגדירים את ה-Less Modified Time שוב לתאריך הנוכחי על מנת לאפס אותו. עכשיו פה אנחנו רואים שאנחנו עושים Video Capture.read, מחזיר לנו frame by frame, אז בכל איטרציה של הלולת while הוא כל פעם מקבל frame אחד. ב-Face Locations זה בעצם מציאת כל הפנים בתוך הפריים, זה התהליך של ה-Face Detection, אנחנו משתמשים שוב בספריית Face Recognition, היא מחזירה לנו לוקיישנים של פנים שנמצאו בתוך הפריים, וה-Face Encodings מחזיר לנו רשימה של כל הוקטורים של הפנים, זה בעצם ה-Feature Extraction שנמצאו בפריים. עכשיו אנחנו מגדירים סט חדש, למעשה של מי האנשים שמזוהים בפריים כרגע, בפריים הנוכחי, על מנת להשוות את זה על מול ה-last frame. ופה בעצם אנחנו בודקים את ה-matches, אנחנו בודקים עבור כל פנים, כל face encodings, כלומר אם יש לנו שתי פרצופים, אז זה ירוץ על שני הפרצופים, וכל פעם אנחנו נבדוק, נעשה compare faces לערכים שיש לנו ב-watchlist, בדיקשנרי של ה-watchlist, ונבדוק אם יש התאמה. במידה ויש התאמה, אנחנו נצייר פה עם ה-CV2 rectangle איזשהו bounding box סביב הפנים של אותו פרצוף, נוסיף את הטקסט unauthorized, אם נשנה קצת את המיקומים. פה אנחנו נגדיר רשימה של מי הסאבג'קטים שמתאימים, ואנחנו ניקח את הערך הראשון כי הוא זה שמעניין, רואים פה, האיף הזה, ואנחנו נוסיף טקסט נוסף לבאונדינג בוקס שאומר לי את שם החשוד. בואו נסתכל על זה רגע שוב איך זה נראה, נזכר. אמרנו קונקטינג, זה הציור הירוק שראינו. עכשיו זה הציור האדום שכרגע ראינו בקוד, עם ה-subject name והטקסט unauthorized. עכשיו, במידה וה-matching person במקום 0, כלומר בן אדם שבעצם זוהה, נמצא או לא נמצא, יותר נכון, ב-less frame recognized person, לא נמצא בפריים הקודם, אנחנו רוצים לג'נרט alert. מייצרים אובייקט alert, subject name, timestamp וקמרה name, ומדפיסים את זה ל-std out. מזכיר לכם שב-Node.js אנחנו בעצם קוראים את אותו JSON שנכתב ל-std out, ואחר כך ממשיכים איתו בתהליך. זהו, אחר מכן אנחנו מוסיפים בעצם את הבחור שזוהה, אנחנו מוסיפים אותו ל-less frame recognized person, וגם ל-current frame recognized person, על מנת לאפס את זה.
וזהו. ועכשיו ה-else הזה מייצג, אם הבן אדם לא זוהה, אנחנו בעצם רוצים לצייר את הריבוע הירוק, את ה-bounding box הירוק, מה שאנחנו רואים פה. CVIM show זה עוד פונקציה של OpenCV שהיא בעצם ממש מציגה לנו את הסטרים כפי שראינו, ופה יש עוד פונקציה שאנחנו לא כל כך משתמשים בה, אבל זה בעצם פונקציה שאומרת האם אנחנו רוצים להפסיק את הסטרים, אז אנחנו יכולים פשוט ללחוץ על הקי של Q במקלדת. ובסוף אנחנו משחררים את הסטרים, אחרי שאנחנו יוצאים ממנו, אם אנחנו עושים Q או שאם אנחנו הורגים את הפרוסס, וסוגרים את כל החלונות. נחזור לאלקטרון. עכשיו היינו בסטארט קאמרה, אנחנו פה, רגע, ועשינו למעשה invoke לסקריפט פייתון, שמרנו במאפ, שמרנו על מנת שאחר כך נוכל לעצור, שמרנו את הפייתון פרוסס באיזשהו מאפ, ופה אנחנו מאזינים בעצם למה שקורה ב-STD out של הפרוסס. אז ראינו שאנחנו עושים פרינטים לאלרטים, פה אנחנו ממש מפרסרים את האלרט, ושולחים אותו חזרה ל-UI. פה אנחנו שולחים באמצעות main window web contents חזרה ל-UI, בצ'אנל שנקרא send alert, את האלרט. אנחנו עושים בעצם send alert, רוצים לקבל במסך alert. פה אנחנו קוראים ל-on send alert, שוב זה משהו שמוגדר ב-preload.js, בעצם ה-IPC render מגדיר פונקציה שמאזינה לאיבנטים של send alert, ובמקרה של send alert אנחנו פשוט משנים את הסטייט של האלרט בעמוד האלרט, ומרחיבים אותו עם האלרט הנוסף. פה אנחנו רואים שאנחנו שמים אותו ממש ראשון, כי אנחנו רוצים שהוא ייכנס ראשון ברשימה, וזה למעשה מה שגורם לזה, שתכף נדגים גם את זה רגע כדי להיזכר. אחרי שנייה clear alert, על מנת לראות את האלרט באמת קופץ בבירור. זה מה שגורם לזה שהאלרט יופיע פה ב-UI ויתווסף לרשימה. טוב, אז אחרי ששלחנו בעצם את האלרט ל-UI ושלחנו מייל, אנחנו למעשה קוראים לפונקציה create alert שנמצאת ב-API, ובה אנחנו בעצם מבצעים בקשת פוסט ל-API על מנת לייצר את האלרט גם בדאטאבייס. מעבר לזה, יש עוד מקום שאנחנו מאזינים לאיבנט של יצירת אלרט ב-UI, מלבד עמוד האלרטים, וזה ב-app.js, זה בעצם עמוד בראשי. פה הגדרנו איזשהו אלרט סנק בר, האלרט סנק בר זה אותו קומפוננטה שבעצם מקפיצה לנו את האלרטים בצד ימין, נותנת לנו פידבקים על פעולות של יצירה, של מחיקה, שראינו בתהליכים הקודמים, ובנוסף אנחנו מגדירים איזשהו אלרט סנק בר גלובלי, כלומר שהוא יקפוץ לא משנה באיזה עמוד אנחנו נמצאים, ובו אנחנו רוצים גם להציג אלרט על כניסה לא מאושרת. אז פה אנחנו עוד פעם רואים שאנחנו קוראים לפונקציה של on send alert, בעצם אנחנו שמים עוד listener ב-UI ליצירה של אלרטים, ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו מגדירים את המסאג' של האלרט, שה-subject name זוהה במצלמה, ואנחנו פותחים משנים את הסטייט של האלרט, של הסנק בר אלרט ל-true, על מנת שהוא באמת יוצג, ובנוסף הכנסנו עוד פונקציה של play alarm sound, שהיא בעצם לוקחת את הקובץ mp3 שמוגדר לנו פה בפרויקט, beep warning, ועושה לו play, ומכאן בעצם הסאונד ששמענו קודם כשיש אלרט. שוב נראה איך זה נראה בממשק. עכשיו לא משנה, נגיד אנחנו נהיה בעמוד של קאמרה, קצת תמונה גנרית של ג'ניפר לורנס. גם יש לנו סאונד וגם קפצה לנו פה התראה בצד ימין. וזה בעצם התהליך התראה שלנו. בתהליך האלרטים שהצגנו עכשיו, נשלחים אלרטים גם באמצעות אימייל למשתמשים שמוגדרים כ-Subscribes Users. עכשיו אנחנו בעצם נתמקד בתהליך של הוספת יוזר למערכת,
ולשליחת התראה באמצעות מייל. ניתן לראות שניתן להוסיף את היוזר באמצעות הכפתור את יוזר. בעצם אנחנו מוצגים לנו השדות הרלוונטיים שאותם אנחנו צריכים למלא, השם שלנו, של היוזר, המייל שאליו אנחנו רוצים שתשלח ההתראה, והפספורט, וכמובן פרופיל פספורט. לאחר מכן יש לנו את השדה צ'קבוקס, ל-Subscribe Alert, שאותו אנחנו בעצם אומרים שאנחנו ישלח לנו התראה למייל. עכשיו נעבור בעצם לקוד. התהליך הזה הוא תהליך שהוא מאוד דומה לתהליכי ההוספה שביצענו בתהליכים הקודמים. בקומפוננטה של היוזרס מוגדרת הטבלה שמציגה את היוזרים, כמו שוב פעם הטבלאות ההוספה האחרות. מוגדר טופס להזנת משתמש חדש, שניתן לראות שאנחנו מבצעים שם ולידציות על השדות. אנחנו נראה שבעת לחיצה על הכפתורים Add User, מופעלת הפונקציה Handle Submit, שבמידה ויש error באחת מהשדות, הפונקציה לא עושה כלום ולא מאפשרת לשלוח את הטופס. אחרת, היא מעצרת את היוזר בדאטאבייס וסוגרת את הדיאלוג. עכשיו אנחנו נחזור טיפה אחורה בקוד שאחראי על שליחת האלרטים. כאן ניתן לראות שלאחר שאנחנו שולחים את האלרט ל-UI, אנחנו קוראים לפונקציה שמחזירה לנו את כל היוזרים מהדאטאבייס באמצעות ה-API. אנחנו מפלטרים יוזרים שהם סאבסקרייב ומייצרים משתנה חדש, recipes, שמחזיק את כתובות המייל של אותם המשתמשים. במידה ויש לנו יותר מרסיפין אחד, אנחנו קוראים לפונקציה send email alert, שמקבלת alert ואת רשימת כתובות המייל. עכשיו אנחנו נצלול טיפה יותר לתוך פונקציה. הפונקציה הזאת היא בעצם, אנחנו משתמשים בספרייה שנקראת Node Mailer, שמאפשרת לשלוח מיילים דרך שרת SMTP. רואים כאן בפונקציה שבעצם אנחנו מגדירים את שרת המייל בסוג Gmail, כלומר אנחנו משתמשים בשירות SMTP של Gmail, ומגדירים את הקרדשניאס, בעצם פרטי ההתחברות של חשבון Gmail, שפתחנו עבור המערכת שממנה ישלח מיילים. כאן אנחנו מגדירים ממי נשלח ההודעה, למי ישלח, מה נושא ההודעה וגוף ההודעה. בסוף אנחנו קוראים לפונקציה send mail שמבצעת את שליחת המייל בפועל. אנחנו עכשיו נדגים בעצם את שליחת המייל, איך זה ייראה. אחרי שהיוזר מוגדר כסאבסקרייב, נציג את החשוד למצלמה ונראה שקיבלנו מייל עם פרטי האלרט. אחרי שקיבלנו את ההתראה, בעצם אנחנו נכנסים למייל וניתן לראות שקיבלנו את האלרט למייל עם פרטי גוף ההודעה, עם השם של החשוד, באיזה שעה ובאיזה תאריך זה קרה, ובאיזה מצלמה זה קרתה. תודה רבה על ההקשבה.